זה נכון, אבל זאת האמת. אוקיי, אתה משהו? אני שאני כאילו שואל את עצמי אם זה מחויב או אפשרי. סתם זה מה שקרה לי פעם שאני מצליח לבוא, כאילו שלא מצליח לראה לעבודה. אמרתי, זה מחויב או אפשרי? אפשרי, תלך. אתה לא רוצה, תשאר, אתה לא רוצה, תלך. כאילו אין איזה משהו. ואז הכי מצליח, הגעתי לעבודה, סתם עם הלקוח. לא, הלקוח כאילו שיגע אותי, ראיתי כאילו שאני לא יוצא, אמרתי, זה חצי שאני אסבול את זה? או שגם אני יכול לוותר על כל העבודה, גם על הכסף וללכת. אני הולך לקרות. קיבלתי ציוד והלכתי, לא יודע, ואמרתי, את רוצה את שלמי, את לא רוצה את שלמי. אבל אז זה אומר, אבל אז זה אומר שאם היית מקבל את הכסף, היית שמח פחות. לא, אבל לא, נכון, אבל אז אמרתי... לא, היית שמח פחות מהכסף. לא, אם זה כתר, כתר, אם הוא לא מחויב, למה שאני... לקחתי פה אבל משהו, רק שנייה, מה הראש ממך? אתה סגור על זה עד הסוף, כמו שאתה כאילו עולה ולא מעניין אותך הכסף? אמרתי, כן? אמרתי, יש לך? אבל תסתכלו, אבל יש עלות, אבל יש עלות. לא רק לגבי עלות. אבל יש עלות. אני אראה לך אבל. מה העלות? לא. אני אומר, יש עלות. ברגע שמשהו לא מציק לך, זה אומר שאם יהיה לך אותו, הוא גם לא ישמח אותך. כן. יהיה לך טוב, יהיה לך זה מבפנים. כן. שנייה, הוא משהו. יש דרגה, יש, אני לפי דעתי, כן? יש דרגה כזאת של לבוא ולהגיד, זה לא אפשרי ולברוח למקום אחר. יש את הדרגה הזאת שאתה הופך מחויב, אחר הזה שאתה חושב שהוא מחויב, אתה הופך אותו לטוב. כן, הוא אומר משהו אחר, הוא אומר עוד שכל יפה. הוא אומר, יש שקורה לך משהו, ואתה אומר, זה לא מחויב, יפה, לא אתה משהו נכון. אה, אתה יודע. זה מחמאה לגבי מאלף. הוא אומר משהו. אבל אני אומר, נגיד שרע לך, אז יש לחזור צעד אחד אחורה, לא, עכשיו, נגיד בלי נגיד כואב לו הראש. נגיד כואב לו הראש. ואז הוא אומר לעצמו, מחויב לי שלא יכאב לי הראש, אז רע לו. אז אם הוא אומר לו, זה אפשרי, אפשרי שאני ארצה שיכאב לי הראש, אפשרי שאני לא ארצה, אז מה קורה? אז הוא כאילו חוזר לאחדות. אבל הוא אומר, כשאתה חוזר לאחדות, עכשיו מכאן אתה יכול לצאת לכיוון ההפוך. אתה יכול להפוך את הרע למחויב. מה זאת אומרת? נגיד שרע לך ממשהו, אז מה אמרנו? למה רע לך? כי אתה אומר מחויב שאין לי את ההפך. אז אמרנו, תשאל, האם מחויב שאין לי את ההפך? לא, זה רק אפשרי שאין לי את ההפך. אוקיי, ואז יצאת מהטוב והרע. אבל הוא אומר משהו נכון, הוא אומר, לא, אבל עכשיו אחרי שיצאת מהטוב והרע, עכשיו מתוך זה אתה יכול להגיד, לא, לא רק שלא מחויב שאין לי ההפך, מחויב שאין לי את זה. זה מחויב. זה נקרא שהאחדות והנפרדות מתאחדות. יש לך את הנפרדות שאתה חושב שזה מחויב, שזה הצורות, ואז יש לך את המהות שרק היא מחויבת, ואחר כך הצורות והמהות נכללות. זאת אומרת שהצורה האפשרית הופכת להיות מחויבת. זה נקרא עבודת אלילים במובן החיובי. שבכל צורה אתה חווה את השלמות. אתה אומר, הצורה הזאת שהיא אפשרית, היא מחויבת עבורי, אני רוצה אותה באופן מחויב. אתה חווה את התגלמות כל החיוב, כל הזה, בצורה. כן, אבל זה, אבל אז, אבל איך תוכל לעשות את זה על כל צורה אפשרית? אתה יודע שאתה לוקח צעד אחד אחורה. אם אתה נגיד, כן, נגיד שאתה אלוהים, אז לא משנה מה קורה, אתה אומר, זה טוב לי, זה טוב לי, זה טוב לי, זה טוב לי. למה? כי אתה בנקודה שלפני הצורות. אתה מבחן את הנקודה? זה לא רק שאתה יוצא צעד אחד אחורה, זה לא רק שאתה אומר, לא, לא מחויב שאני מפחד. לא, אז נגיד הוא מפחד, דוגמה. אז עד אתמול הוא היה רגיל להגיד, מחויב לי שאני לא אפחד. אז זה לא רק שהוא מפחד. היום הוא אומר, לא, זה לא מחויב שאני לא אפחד. אפשרי שאני אפחד, אפשרי שאני לא מפחד. אבל הוא אומר, עכשיו אתה יכול להגיד, כשאתה מפחד, תגיד, מחויב לי שאני אפחד. כאילו, שאני אפחד, לא שאני לא אפחד. על מה שאתה לא רוצה, אם אתה באמת יוצא החוצה להשתברות, אז מתוך ההשתברות עכשיו אתה יכול להיכנס לתוך מה שיש לך עכשיו. ואז הנפרדות היא טובה מאוד. כי אם אתה לא אין לך את זה, הנפרדות היא רעה. ואם אתה באחדות, אז בשביל מה יש נפרדות? אבל אם אתה בנפרדות, על כל צורה של נפרדות אתה אומר, את זה אני רוצה, מחויב לי שיהיה ככה, אז אתה אומר, וואלה, עכשיו הנפרדות זה טוב מאוד, זה לא סתם שטוב לי, עכשיו טוב לי בצמצום, ובאינסוף צמצומים. מחויב לי לפחד? מחויב לי לפחד? כן, הצורה הזאת היא מתחייבת. אחרי שהוא הגיע לך. רגע, אני אסביר אותו. בן אדם מרביצים לו, בסדר? הוא לא רוצה שרביצו לו. מה אומר? אומר, לא רוצה שרביצו לי. למה אתה לא רוצה שרביצו לי? מה זאת אומרת? מחויב לי שלא ירביצו לי. הוא אומר, מה, אתה באמת לא רוצה? ברור, אני לא רוצה שרביצו לי. אוקיי. אז מה קורה? אז רע לו בגלל שמרביצים לו. עכשיו, בפועל,
אתה לא רוצה שירביצו לך? תנסה להתנגל את זה שלא ירביצו לך. אבל במסגרת האפשרי. אפשרי שהמשיכו להרביץ לך למרות שתתנגד. תזכור את זה. אבל אל תאחז ברצון שלך שאומר שמחויב שלא ירביצו לך. עכשיו תסתכלו, בן אדם מרביצים לו, אומר, רע לי, למה? מחויב לי שלא ירביצו לי. מה פתאום מרביצים לי? מחויב לי שיהיה לי שקט שאני אשם. לא נדבר שקט לרעש. זאת אומרת, מחויב לי שיהיה לי שקט שאני אשם. מה פתאום עושים לי רעש? ואז הוא אומר לעצור רגע, האם זה מחויב? קודם כל, האם מחויב שכשאני אשם יהיה שקט? לא, כי אפשרי שירעישו לי, אפשרי שלא ירעישו לי. ואז הוא שואל את עצמו רגע, ומהצד שלי, זה מצד המציאות. מצד המציאות אפשרי שירעישו, אפשרי שלא ירעישו. ואז הוא אומר, ומהצד שלי, האם מחויב לי לרצות לישון? האם מחויב לי לחשוב שכשמרעישים לי זה רע וכשיש שקט זה טוב? אומר, לא, זה רק אפשרי. אז מה בעצם עשינו? אז הוא חזר להשתוות. אם אפשרי שאני ארצה את זה, אפשרי שאני לא ארצה את זה, אז זה בהשתוות. אבל מה שהוא מוסיף, אחרי שאתה באמת בהשתוות, שבאמת מבחינתך שמרעישים לך ולא מרעישים לך, זה אותו דבר, עכשיו אתה גם יכול להגיד, וואלה, אז אתה יכול להגיד רגע, אז אני יכול להגיד שאני רוצה שירעישו לי. כאילו, קודם אמרת, מחויב לי שלא ירעישו לי. מחויב שיהיה שקט. אחר כך הלכנו צעד אחד אחורה לאחדות. אמרנו, לא מחויב שאני ארצה את זה, אני יכול להגיד שזה שווה לי. ועכשיו אנחנו נכנסים חזרה לתוך הנפרדות, אבל עם נפרדות טובה. עכשיו הנפרדות היא טובה. כי עכשיו אתה אומר, מחויב לי שירעישו לי, אני רוצה שירעישו לי. ואם אתה מספיק חכם, אתה יכול למצוא סיבה לה. זאת אומרת, אני יכול להגיד לעצמי שאני מחויב ללכת לעבודה? מספיק חכם. כאילו, כמו שמצאת סיבות למה זה לא טוב לך, אתה יכול למצוא סיבות למה זה טוב לך. כאילו, בהתחלה אתה מוצא סיבות שאתה לא רוצה שירעישו לך. סיבות עצמם שרע לך, סיבות עצמם שטוב לך. בהתחלה אתה מוצא סיבות למה אתה לא רוצה שירעישו לך, אז אתה לוקח צעד אחד אחורה, אתה חוזר למקום שזה שווה ירעישו לי או לא ירעישו לי, וכשאתה באמת שם, אז אתה בפוטנציאל של המציאות, אז אתה יכול להגיד לך, אני כצייר רוצה שעכשיו ירעישו לי. אתה יכול, לא רק שאתה באחדות, לא כאילו שאתה במקום של השתברות, עכשיו אתה אומר, אני רוצה את הצמצום הזה. זה המקום של האלוהים שרוצה את הכל. זה המקום של האלוהים שרוצה את הכל. ואם אתה לא רוצה סיבה, אז תגיד, אני כאלוהים רוצה בלי סיבה, לדוגמה. למה מרעישים לי? אני כאלוהים, בלי סיבה, אני כאלוהים רוצה שירעישו לי, כי ככה אני רוצה. שזה עוד יותר טוב. אבל מתי אתה מסוגל להגיד לעצמך, אני כאלוהים רוצה שירעישו לי, כי ככה אני רוצה? רק כשאתה באמת בטוח שאתה אלוהים, שגורם לכך שירעישו לך, ואיך אתה בטוח לזה? אם אתה שואל את עצמך למה אני לא רוצה שירעישו לי, זה מוציא אותך החוץ על האחד, ואז כשאתה באמת חווה את האחד, אז אתה אומר, רגע, אז אני רוצה שירעישו לי. למה לא לבקש את האופציה הרע מאשר את האופציה? כשאת באחדות, אז אין טוב או רע. אז מי מחליט שזה יותר טוב וזה לא רע? מה אתה הבנת? אתה הבנת מה שהוא הוסיף? זה הכוונה שהאפשרי, זה הכוונה שהאפשרי הופך למחויב במובן החיובי. שאתה לוקח דבר שהוא אפשרי, ואתה אומר, אני הופך אותו למחויב. את כל מה שיש, את השלמות של האחדות, אני מלביש אותו על הצמצום. שזה הסוף, של הסוף. שהם מתאחדים לגמרי, שאתה לוקח צמצום, ואתה חווה עליו את האחדות, על כל צמצום. ואז במצב הזה, איך יש שינויים בכל זאת? אז אתה עוד פעם שואל, אז מי מחליט? אתה אומר, אז אם אני ממש רוצה שירעישו לי... אם אני מגיע למצב כזה שמישהו מחליט שאני ישן, אני מגיע למצב כזה מחויב, שאתה רוצה את זה. אבל בסופו של דבר, כן, אני ארצה להשתיק אותם, או... אולי לא. אם אתה רוצה... אם כל המציאות הייתה כזאת, לא היו בכלל שינויים. אתה אומר, אם אני ארצה... נכון, אתה גם צודק. אתה אומר, אם אני ארצה את הכל באופן מחויב, אני איך המציאות תשתנה. כן, אתה אומר, אם אני ארצה את המציאות באופן מחויב, אז איך היא תשתנה? זה מה שאתה שואל, נכון? אז זו השאלה, אז זאת השאלה הראשונה. אם אלוהים רוצה את הכל, אז למה הוא משנה? בוא תגיד, אם לאלוהים הכל טוב, אז למה הוא משנה? אם אלוהים הכל מחויב, כמו שאתה מתאר. אבל אלוהים משנה? לא. אז הנה, אז מי משנה? אתה צודק, אתה חזרת לשאלה הראשונה. לא, אבל מי מחליט שיהיה זה ולא אחרת? התשובה היחידה לשאלה הזאת זה שאין שינוי. התשובה היחידה לשאלה הזאת זה שאין הבדל בין שינוי לאין שינוי. זאת התשובה היחידה. אז זה לא יכול להיות שמחויב, המציאות מחויבת. יש על זה מחויב. יש על זה המון בספר, שזה לא הגיוני שתגיד שכל דבר הוא מחויב. כי אם כל דבר הוא מחויב, אז איך יש משהו אחר? אם מחויב שזה יהיה קיים,
אז איך יש משהו אחר חוץ מזה? הרי מחויב שזה יהיה קיים, זה... ואם זה לא מחויב במה שזה יהיה קיים, למה אתה אומר שזה מחויב? המהות חייבת להיות קיימת. אבל אם זה מחויב להיות קיים כמו שהמהות חייבת להיות קיימת, אז איך יש משהו אחר? כי גם המהות לא קיימת. וגם המהות, אם המהות חייבת להיות קיימת, איך יש משהו שהוא לא המהות? יש ואין, אחד. אתם הבנתם? זה עובד ככה, יש נפרדות שהיא רעה. בן אדם נמצא בצמצום ורע לו. יש נפרדות שאתה יוצא ממנה אתה באחדות, ויש נפרדות שהיא תורה מאוד. אם אתה נמצא באחדות, אז עכשיו אתה יכול להגיד, הנפרדות היא תורה מאוד, כי אני רוצה את זה, היא לא סתם טוב, זה טוב מאוד. למה? כי יש לי עוד צורות לחוות את האחדות. אם אתה מצליח להלביש את האחדות על הנפרדות, אז יש לך עוד צורות לחוות. כי אם הייתי באחדות, היה לי טוב אחד, אפילו לא הייתי יודע שטוב לי. עכשיו אני אצמצם את עצמי טיפה, אני טיפה אצמצם את עצמי. אני אצמצם את עצמי טיפה, יהיה לי אין סוף מקום בזמן, ובכל, ועכשיו יהיה לי אין סוף צורות שאני חווה בהן, שאני חווה בהן השלמות. אבל אז לפעמים העלות של זה, שאתה חווה יותר מדי את החיסרון. אוקיי, מה את אומרת על הנושא של האפשרי והמחויב? אני מבין מה להגיד, כי זה די דמיוני. בכל זאת, איך את חווה את המהלך של האפשרי ומחויב? אני הייתי צריכה שואלת להגיע למצב, לא להיכנס לצמצום, להגיע למצב שאני מאמינה שהכל אפשרי, זה לחיות בעולם בתודעה אחרת, לא להגביל את עצמי בכלום. בסדר, בסדר, אז הוא הוסיף, הוא אמר, ויותר מזה שאת יכולה להגביל את עצמך למה שיש לך. זה כבר... פחות טוב. לא. היא אומרת הכל אפשרי. לא, להגביל את עצמך למה שיש לך. זה דוגמה, תן לך דוגמה של דוגמה. להגביל את עצמך, לא, דוגמה שאתה רוצה את מה שיש לך. תן דוגמה. דוגמה הוא נתן דוגמה על הלקוח שהוא אומר, זה לא אפשרי, ואז הוא הולך לים. נניח שיש לך מצב, אתה בתוך בטון. אין לך לאן ללכת. אתה לוקח את המצב שהוא אפשרי. לא, תן דוגמה על הלקוח. אני רציתי שהוא יקרה. אוקיי, אז רציתי, ואז אני מגיע לו מכל הלכת, נלך לים לדוגמה, אז הוא נשאר בסיטואציה. לא, לא דווקא נשאר. הכוונה שהוא רוצה לצמצום. בסדר, אני רוצה שהוא יישאר בסיטואציה, שלא יברח ממנה, זה הכוונה. כאילו, נשאר בסיטואציה. זה מה שאתה רוצה. כן. הוא יתקדם. לא, אני רוצה שהוא יישאר. לא. שישאר נרצה. כן, כן, אני רוצה, כי יש את המקום הזה שהוא מקום, לדעתי, הוא פחות, נקרא לזה גבוה, כאילו שאתה בורח מהסיטואציה, אתה בזה שערים וזה, ואז אתה כביכול בורח. יש את המקום שהוא יותר גבוה, אתה לוקח את הסיטואציה והופך אותה לסיטואציה שאתה רוצה. שאתה לא רוצה, שאתה רוצה אותה. יש מקום, יש מקום עוד יותר גבוה. אתה רוצה את זה שאתה רוצה אותה, אתה רוצה את הצורה הספציפית, ובכל זאת אתה בורח, ואתה גם רוצה את זה שאתה לא רוצה, ואתה רוצה את זה. נכון, נכון, יש אין סוף גבוהים. לא, זה הסוף. טוב, הבנו? אתה רצית משהו להגיד? לא.